נושאי תסמונת אספרגר הם אנשים בעלי אינטליגנציה תקינה, ברוב המקרים אפילו גבוהה מעל הממוצע, בעלי לקות תקשורתית חברתית. איזה סיטואציות חברתיות שעליי הן גדולות, הן מאוד מורכבות. אני לא מצליח להשתלב בתוך זה וזה מעיק. הפרויקט לתואר ראשון לאנשים עם תסמונת אספרגר הוא ראשון מסוגו בעולם. קריית אונו החליטה להרים יחד איתנו את הפרויקט הזה. היופי של הפרויקט הוא בעצם ההקשבה לצרכים. זו פעם הראשונה שאני באמת מצליח להתמיד בזה. הדבר המדהים בפרויקט הזה זה היכולת לאפשר להם להיכנס למקצועות עם אוריינטציה טכנולוגית בשוק העבודה. התוכנית עוזרת לאספרגרים להשתלב בחברה, שזה צעד גדול. חושבים אספרגר, חושבים, אוקיי, הוא נמצא בשוליים, בוא נהרוס את זה. ישר לכיתה אקדמית יש את היכולות, וזה מה שאנחנו עושים כאן באונו. השינוי כבר התחיל.